אנחנו נמצאים במתחם באזל. מה שאתם רואים כאן זה את בית מגן דוד אדום, שהיה פה מרכז גדול משנות ה-70. נהרס לטובת מגדל נוסף של 90 דירות, אולי עם בית מלון, ויהיה שייך לתל אביב היה של תל אביב, יהיה שייך לאיסוטל ולעוד איזה כמה גורמים, אבל זה עצוב לראות את זה. המתחם עצמו הוא מתחם שעל פי תוכנית גדס, כולל הרחבה של התוכנית, תוכנן שיהיה כמרכז של ציבורי, שוק. כאן היה השוק של תל אביב שנים רבות, שוק מקורה, שגם אגב היה לו את נדמה לי את המקרר הראשון. וואו, כמה זה עצוב וכמה יפה לראות את זה. במקום שאתם רואים את מחלקת התברואה של תל אביב, הבניין שם, שבניין בית הרופאים, היה מכבה אש של תל אביב, וכחלק מהרעיון של לעזוב את השוק שלא הצליח בסופו של דבר, הרעיון היה לפתח פה כאן משהו אחר. לפי תוכנית גדס אגב, הרחובות הסמוכים הם רחובות ציבוריים עד לתקופתנו אנו. במדיין הרופאים אפשר למצוא את ארקפה למשל. בואו ניקח אתכם לראות את החזית של מגן דוד אדום, שכבר לא קיים פה. מגן דוד אדום עבר כחלק מהתוכנית למקום אחר, לאזור של יגאל אלון. בינה בניין. כחלק מהתוכנית אגב של שעזבו בו את נושא השוק, הוא כאן גם מגדל באזל, שאתם רואים כאן לידכם. בואו ניקח אתכם לראות את החזית, יכול לראות כאן עדיין את השלט של מגן דוד. בטח ההריסה תארך כמה ימים. אז הנה יש לנו עוד מבנה היסטורי, אמיתי די מכוער, שנהרס. אני חושב שעברנו שם כמה קורסים של החייאה, יצאו פה אמבולנסים לעזור להרבה אנשים ולהציל אותם. המתנדבים של הגימנסיה הרצליה, חניכים, למדו, היו כאן, אני לא יכול לראות דם, אז לא הייתי מתנדב במגן דוד אדום. שלט. לאט לאט זה נעלם. אז הנה לנו עוד נכס במרכז תל אביב, הופך להיות לנכס חדש במרכז תל אביב. היסטוריה. אנחנו ב-31 לחמישי, 2021. תל אביב. מתחם באזל, רחוב אלקלעי, רחוב אשלה וכולי.